זה הבלנדור, כדור הזהב, ועוד מעט מכריזים מי אלוף 2025. אני אתן לכם עכשיו 6 שחקנים שלפי דעתי צריכים לזכות, ואני אדרג אותם במקום 6 עד... במקום ה-6 מוחמד סלאח. אולי אנחנו לא כל כך אוהבים אותו כי הוא שונא ישראל, אבל הוא באמת היה מטורף בליברפול ומגיע לי להיות במקום ה-6. במקום ה-5 דואה, הוא סחב את פריס סן ז'רמן לגמר ליגת האלופות וגם שם שם צמד. מקום 5. מקום 4 קיליאן אמבפה, הוא זכה בנעל הזהב, והוא היה די טוב בריאל מדריד, שימשיך ככה ואולי יזכה גם בכדור הזה. במקום ה-3 רפיניה, הוא היה פסיכי בליגה וגם הצליח לשים כמעט בכל שלב בליגת האלופות גול, והגיע עד לחצי הגמר עם ברסה. לפי דעתי מגיע לו להיות מקום. במקום השני, שחקן בן 17 שעשה היסטוריה לכדורגל העולמי. לפי דעתי מגיע לו לזכות בכדור הזהב, כי הוא היה פסיכי. במקום הראשון אוזמן דמבלה, הוא זכה עם פריז בליגת האלופות ובאמת היה מטורף העונה, מגיע לו לזכות.